Zena. עם ארונות מתים, עם תמונה של גולדה בגובה 15 מטר ואנחנו שרפנו אותה פה, זה משהו היה מהמה, מדהים. אנשים זרקו מכל הבעל היד, מספסלים נכנסו לבתי קפה, הוציאו בקבוקים, זרקו בקבוקי תבערה, הדליקו ניידות של משטרה. מלחמת עולם הייתה. מה עשתה המשטרה? איפה הייתה המשטרה? נפלה עלינו מכל הכיוונים. פשוט סגרו אותנו מכל הכיוונים, משם, משם, מכל, ופה במרכז היכו את האנשים מכות רצח. פתחו לי את הראש, אין לי שיניים, אז אני גאה בזה, אבל עשיתי, נאבקתי, האמנתי, נלחמתי. בדיעבד זה עזר. בוודאי, מה זה? אנחנו הצלחנו להוציא סובסידיות, אנחנו הצלחנו להוציא עשרות זוגות צעירים, דירות. פעם היית הולך לקופת חולים, מציג איזה פנקס אדום ומקבל את הטיפול הרפואי. פעם היה חינוך חינם. בתקופתנו היה חינוך חינם. היום חינוך חינם, אתה יכול להגיד. עשרות אלפי שקלים הורים משלמים לילדים. אנשים בסוף יישמרו? בסוף יצאו לרחובות? למה אתה יכול להכות בן אדם? בסוף הוא צעק. לא ייתכן שאנשים יקבלו מכות וישבו בשקט.